טוב, אז מה קורה חברים? כאן אני ביוטירטון והיום אני אלך להראות לכם איך לבנות שער לגיהנום. אז מה שאנחנו צריכים זה דבר כזה. דבר ראשון, עולם שהוא קרייטיב. מי שרוצה שיעשה את זה בסורווייבל, אבל הוא יצטרך לחפש את הדברים האלה ובעצם ליצור אותם. אז דבר ראשון שאתם צריכים זו מצית. אז בואו נראה איפה יש מצית. מצית יש בערך כאן, כן, הנה מצית. ודבר שני שתצטרכו זה, תעלו כאן למעלה, אתם תצטרכו את זה, את הבלוק הזה. מה שאתם עושים בעצם, אתם בונים 1, 2, 3, 4, עולים לכאן 1, 2, 3, 4, וגם כאן 1, 2, 3, 4. בואו נעוש רק את זה. וכאן 1, 2. סגרתם. עכשיו אתם לוקחים את הביצית וממש מכוונים לאמצע, ויהיה לכם שער לגיהנום. שער מקום בהחלט, תראו, הרוג זומבים, למרות שזה מובים שבכלל איתכם, לא משנה, יש לכם שער לגיהנום. ואם אתם רוצים סרטונים כאלה שמרחיקים ולמי שאין מיינקראפט אני יכול לעשות סרטון להוריד, רק שיכתוב בתגובות וייתן לייק וסאב. אוהב אתכם ויאללה ביי.